הבוקר התחיל באופטימיות. ראיון נינוח במטבח הבית לצוות היומן של ערוץ 1, כמה דקות אחרי, בדרך אל הקלפי, מתעוררות בעיות לא צפויות. נתיבות ושדרות איננו. צריך להגיד לדני שיגיש עכשיו עתירה, נכון? מי? לדני שיגיש עכשיו. טוב. התמונה שלי על מ"ט שם מספר 19 לא נמצא שם. תראה, אני לא יכול לעשות את זה, כי תשמע, אני רץ עכשיו על חיי. הידיעות על תקלות בהצבעה מתחילות לזרום. האופטימיות מתחלפת בדאגה, הוא מבין שישנו סיכוי שטכנולוגיית ההצבעה החדשה תחרוץ את גורלו הפוליטי. אהוד, זה פואד, בוקר טוב. נתיבות, אין מספר 8, ואין תמונה שלי בשמי. שדרות, אותו דבר. דימונה, אותו דבר. שמע, אתה מוכרח שם לעשות משהו עם איתן, זה לא יכול ללכת דבר כזה. וזה לא נגמר שם. בכניסה לקלפי הוא מתמודד עם דיווחים על התפשטות התקלה והודף תיאוריות קונספירציה. עושים את זה בכוונה, קח את זה בחשבון, הם בכוונה עושים את זה. טוב. תקשיב, מה אני אומר לך? המפלגה כבר לא אותה מפלגה, דור חדש של צעירים דוחק את רגליהם של הוותיקים החוצה, ואם זה לא מספיק, גם הטכנולוגיה החדישה מאיימת לבלום קריירה פוליטית ארוכת שנים. בסופו של דבר הוחלט לדחות את הפריימריז בשל התקלות. לספר השיאים של גינס כבר לא ייכנס, השאלה שנותרה היא, מה עוד יירשם על פואד בספרי ההיסטוריה.